What kind of language does your mama speak? שחר, אחי, Hi, Mama. Your son is being a dumb idiot. what the fuck, אחי, שחר, שמעת את זה, אחי? Mama, can I have your JJ? שחר, what the fuck, שחר, שמעת מה הוא אמר, אחי? רגע, יש שיחה מאוד חשובה לעשות Dice כמה... pronto. שחר, עכשיו ברצינות, שמעת מה הוא אמר? דיבר עכשיו עליו. Ma ce ne stanno due. ביי. what the fuck? עכשיו צריך לעשות שיחה מאוד חשובה. בפגישה מאוד חשובה. שחר, רגע, אחי, תן לי להסביר לך מה קרה פה, אוקיי? Vita. שחר, Vita. שחר, אתה שומע Ce ne אותי? stanno due. לא, אני לא שומע אותך. שחר, אחי, אתה שומע אותי? נו. אחי, בוא נגיד לך what's your mama's סיטואציה. name? עכשיו אמא שלך דיברה, אחי, פתאום הוא אומר, מאמה, you want I to have do to go. with me? אחי, הוא קילל את אמא שלך, הוא אמר שהוא רוצה do איתה, אחי, ואמר לך כל שנייה בלק. נודר נהדר, הוא אמר את זה. דו איתה? הוא אמר שהוא, מאמה, you want do with me? דו, אחי, תקווה לא לסיים במיון, אחי, אם אתה בא איתה דו. אחי, איפה הלנצ'פד, אחי? למה? כי אני אדאג לזה. איפה הלנצ'פד? Guys, can you play in 15 minutes? Okay, wait, Piccolo, I want to play with your mom, okay? I want your mama, okay? Thank you. Can you play in 15 minutes? No, I want your mama. I want to play with your mom. Piccolo, I want your mom. I want to play with your mom, okay? Okay, Piccolo, I want your mom. I want to play with us. I want mother. I want your mother to play לא with. לא עכשיו. אחי, הוא יצא! שחר, תראה מה אני אומר לו, שחר. הוא יצא? אחי, דבר רציתי להגיד לו, I want one with one with your mother, אחי. על ציצים, אחי. שבח לאלוהים, אחי. תודה רבה. וואו, אחי, זה גזען, איזה חולה נפש, אומר לי דדי כל שנייה. מקלל אותנו, אחי, וואלה, ברוך שקראנו נושא של זה. תשמור ממני. אמא, לראות אותו במציאות. אחי, אני רוצח אותו, אחי. אחי, אתה רוצה להכין קבר? אחי, אתה מכין לו את הקבר, ואני נותן, אני קורא לרב נהרי, שיקרוץ אותו תחת, אחי, את הבולבול ואת התחת. הוא יעשה את שניהם גם בלי שום קשר. וגם ילקק את זה מאחורי הגב שלנו. די, אני לא יכול. עכשיו, יעיד. וואי, אחי, זה אחד המצחיקים, אבל היה קצת, שמע, גזענות וקילל אותך הרבה. למה אתה שמה? הוא לבן, הוא חיים לבנים. היי, יואו, שחר, what you mean? אוי! אחי, איך נאט? אוץ', דאדי. מה הוא? תן לו בי. זה אחי, לא יכול להיות בן אדם. אחי, וואי, זה מצחיק גם. אני לא יודע למה, אבל יש לי אותו בחבר, אחי. יופי, תזמין את השחר, אחי, תזמין אותו. אני לא הולך להזמין אותו, בתחת. תזמין אותו עכשיו, שחר, עכשיו, אני לא צוחק. טוב, לא. בשבילך. אחי, רגע, הוא מחובר בכלל? רגע. מה, קרס לו? או לא. רגע. אחי, רגע, יש לך את השם שלו? תביא את השם שלו, נכתוב רגע. עכשיו עד שקר, שחר. בא לי לקלל אותו פשוט. אחי, יש פה יותר מדי קיקיולו. מה קיקיולו אמיתי? די שקר, שחר. נשבע לך, אחי, השם שלו היה קיקיולו, מה אתה רוצה? תזמין את כולם, אחי. אוקיי. תזמין את כולם, אחי. דקה אני חוזר. איי. לא לדבר, תראה, אני מקליט. אוקיי? אני מקליט עכשיו, אז לא לדבר. תראה, אני מקליט, זה סתם ערוץ, אני אפתח.
שחר, אחי, תזמין אותו. אוי ואבוי. ברור שאני מכיר אותו. ברור שאני מכיר אותך. ברור שאני מכיר אותך, אח שלי היקר. אח שלי היקר. לא, אני אח של שמעון, אחי. אח שלי, מה איתך? מה איתך, אח שלי? מה קורה? מה איתך? שר, אחי, תזמין את הפיקולו הזה, אחי. תזמין. אבל אני יודע שאתה אח שלי. אני יודע שאתה אח שלי, הכל טוב. כן, אנחנו כולנו אחים. לא, אני לא יודע איפה הוא, לא פה. הוא איפה שהוא פה. הלל, אתה פה? הלל! הלל, אור חיים רוצה לדבר איתך. אור חיים. מה אור חיים? מדבר. מה אור חיים? הוא אמר בוא לשכונה. הוא אמר שהוא יבוא. הוא אמר שהוא יבוא. הוא אמר שהוא יבוא. יאללה, גם אני אבוא. וואי. איזה גבר. אחי, אור חיים הכי גבר. אור חיים הכי גבר. אני צריך רגע את המכת. למה? למה צריך לזכות את החשבון של סבא? איך אבל? לא הגיוני. לא יודע, תבטל רגע. בחיים לא הגיוני אבל נראה לי. כי... איך זה הגיוני? תצא מהמשחק רגע. שחר, אני צריך לצאת. סוגרים ב6, תגיד לו 5 דקות. 5 דקות אני חוזר. אין לי ברירה. סקרינשוט פורמט. איפה זה? זה? דקה, יש לכם. זה? לא. זה? טוב, זה ללחוץ? את? לא, זה לא זה. זה? תרד. עד למטה. זה הצ'אלנג' תלחץ. שלום. לא הגיוני גם ככה, לא רוצה מזה. רק למטה. תנסה האקססורי,